הול שיין ב5,000 שקלים. אני יודעת מה זה, זה הדבר הכי גאוני שיש בעולם. זה בעצם הפרצוף שלי בשני צדדים למזוודה, כיסוי למזוודה. שימו לב, אני הולכת להשתמש בזה בטיסה הבאה שלי ולהטריל לאנשים. הזמנתי כזה לנעל על הרכב שיהיה לה חגורה משלה, תראו איזה חמוד. כמובן מתאים לכל חגורה, אז שימו לב. הזמנתי את המשחק הזה שאפשר לשחק איתו כל מיני דברים עם חברים. הייתי בהלם שהוא היה באתר של שיין באיזה 15 שקלים, 20 שקלים. הזמנתי כוס מהממת, שימו לב לבפנים שלה. עשיתי ריסטוק לריחנים שבשיין הם באמת נדירים, תקשיבו, יש להם ריח נדיר והם מחזיקים יחסית יפה. הזמנתי גם אריה שזה המזל שלי, ועוד כל מיני דוגמאות, בעיניי זה נדיר לרכב וזה ממש מוסיף. מוצר הבא ראיתי בכל מקום, זה פשוט חצובה שאפשר לחבר אותה לכל מקום וזה מתאים לפיזית כל בן אדם. זה ממש נוח. הזמנתי עוד משחק משיין, תקשיבו, יש להם ממש קטגוריית משחקים, כלום כסף, זה נדיר כי משחקים בארץ ממש יקרים. הזמנתי גם את הסמלה הנדירה הזאת שנראית סופר איכותית. הזמנתי מיקרופון, שלום לכולם. פה בעצם שמים את המיקרופון האמיתי ואז זה ממש מיקרופון. אני רואה שיהיו פה עוד מלא חלקים, אז תגידו אם תרצו עוד חלק.